מכבי תל אביב לסיכום האחת אחת עם מכבי חיפה. עוד 8 משחקים נותרו לסיום העונה, הפער נשאר על 10 נקודות בפסגה לטובת הצהובים. לא טעמו את טעם הניצחון פעם נוספת מול מכבי חיפה, אבל לפחות לא טעמו את טעם ההפסד, שזה גם, אתה יודע, אם כבר אתה טועה משהו, עדיף שיהיה טעם הטקו, ולא טעם ההפסד. טעם האליפות. מה עם הטעם? בסדר, טוב, אז בגזרת הטעמים אפשר לסכם את המשחק הזה כחמוץ מתוק. חמוץ כי מכבי חיפה זרקה מחצית ראשונה טובה של ה... שני המאמנים באו... רגע, אני קוטע אותך. שני המאמנים, אמרת, שני המאמנים חצי אחד יותר טוב, חצי אחד פחות טוב, ובסופו של דבר מכבי תל אביב עם 10-4. בגלל זה אמרתי, חמוץ מתוק, החמוץ... זה מה שחשוב בעצם. החמוץ, כי אני חושב שמכבי חיפה הייתה יכולה להשיג הרבה יותר מהמשחק הזה, בטח כפי שהוא התפתח בחצי הראשון. המתוק, כי בסופו של יום זה עדיין 10 הפרש, לא הפסידו את המשחק הזה, שזה גם לא היה כזה רחוק שם בסיום. נכון. שמרו על הפער, שבוע הבא, יום שני, טרנר, הפועל באר שבע, עוד משחק לא פשוט בכלל שמחכה למכבי תל אביב, משחק קשה, אבל... כמו שדור פרץ אהב להגיד אי שם ב-2020, הכל תלוי בנו, אז באמת הכל תלוי בהם, וזה מתקרב. זה מתקרב, האליפות מתקרבת, צריכים ללעוץ אותה בשני המשחקים הקרובים, מה שנקרא, אני חושב שהם ינצחו את שני המשחקים הקרובים, אז פה זה בעצם אפשר לחשב באמת מתי זה הופך להיות רשמי. מתישהו זה כבר יקרה. טוב, בוא נדבר על המשחק שקיבלנו בבלומפילד, אתה רוצה שנתחיל עם מסר לחולדאי, לפני שנדבר על המשחק עצמו? יאללה, נו. אז הייתי בפיראוס, כן. אתה יודע, לפני כמה זמן, ושם יש אצטדיון שנבנה ב-1800, ושופץ מאז אין ספור פעמים. מגרש אולימפיאקוס הוא מגרש מאוד ישן. הוא בכלל מגרש אולימפי, הוא שייך לוועד האולימפי היווני, ועבר שיפוצים... שם אולימפי זה אולימפי. נכון. שם זה התחיל. בדיוק. ועבר לא מעט שיפוצים, בסכום מצטבר של 60 מיליון יורו. אתה רוצה להמיר את זה בשקלים? 240 מיליון שקל. בלומפילד עלה כמעט כפול מהמספר שאמרתי הרגע. אם תחבר שיפוצים קודמים, אז אתה גם חוצה את רף את הרף הזה, את הרף של הכפול, אתה אפילו אולי משלש את זה. ואני חייב להבין, אני חייב להגיד שאני לא מבין עד היום מה ניסו לעשות שם. זאת נראית כמו אחת ההונאות הכי גדולות שהעבירו איזושהי עירייה. אין שום זכר למבנה של בלומפילד הישן, חוץ מזה ששני היציעים של 10 ו-11 ו-4 ו-5 הם יציעים נמוכים. זה אולי הדבר הכי שדומה לבלומפילד הישן. אולי הגג הקטן כזה מעל יציע הכבוד, אולי זה מה שמזכיר את בלומפילד הישן. לא מזכיר בשום צורה. עשו מגרש מזעזע. ולך תראה בפיראוס, מגרש ששופץ ושופץ ושופץ. ובנו אותו בסטנדרט הכי גבוה של UEFA. הוא 5 כוכבים בדירוג UEFA, זה הכי גבוה שיש. יריח סופרקאפ אירופי בקיץ האחרון. עולם אחר לגמרי של אצטדיון, וגם שם אין גג מברזל, זה גג מרצועות PVC, אבל יש גג בסופו של דבר, והקהל שמגיע לתוך האצטדיון נהנה מהמשחק, נהנה בכל תנאי מזג אוויר שיש, ולא צריך לעבור את התמונות הזויות האלה של סוף חודש אפריל, ו20,000 איש מתחבים בקונחייה הזו שם בין היציעים, נסים להתחבא מהגשם, זה באמת, זה מעליב. אבל אתה עושה השוואה, גם דרכי הגישה זה לא אותם, אתה יודע, לא אותם דרכים. זה סיפור אחר לגמרי. פיראוס הרבה יותר גרוע. יותר גרוע? בטח. מה, מבחינת חנייה? בטח. יותר גרוע מבלומפילד. לא חושב שיש יותר גרוע מבלומפילד. הרבה יותר גרוע. שאני ראיתי, אני לא הייתי במגרש שם. הרבה יותר גרוע. דווקא שאני הייתי שם ליד. אבל יש שם רכבת על האצטדיון. זה אני יכול להגיד להגנתם. גם זה, אבל גם, אתה יודע, דווקא המבנה שם הוא יחסית מרוחק, הוא לא בתוך עיר. הוא בכניסה של העיר. בכניסה, אבל הוא לא בתוך, אתה יודע, בין השכונות. מבחינת חנייה, יש שם חנייה אולי ל-500 רכבים, דרכי גישה עם רכב בלתי אפשרי ביום של משחק, רק מוניות וגם לא יותר מדי. זה רוב האנשים באים ברכבת, יש רכבת, שזה יאמר לזכותם, שהיא עובדת ומתפקדת והכל טוב. ועדיין, זה, בוא נגיד ככה, הייתי סולח במרכאות, אם היה לנו מגרש כמו בפיראוס, עם הדרכי הגעה של בלומפילד הנוכחי. הייתי יכול לקבל את זה, באיזושהי קונסטלציה. המצב הנוכחי הוא באמת עזוי. כן. אבל זה מה יש, לא נראה לי שזה ישתפר בקרוב, וזה המגרש להרבה שנים הלאה. נצטרך ללמוד לחיות עם ה... דבר המטומטם הזה שעשו שם בעיריית תל אביב.
באמת מטומטם. טוב, זה היה הרנט שלנו על בלומפילד. בוא נעבור למשחק עצמו. אני חייב להגיד שאת ההרכב של רובי קין אני אהבתי. אני הסכמתי עם ההחלטות שהוא עשה. לגמרי. להמשיך עם נחמיאס וסבורית. אני חושב שזה צוות צימוד שעובד יפה במשחקים האחרונים. אני חושב, אני הבנתי את הסיפור של דוד זאדה ורוי רביבו. הוא יותר שמח על דוד זאדה הגנתית מול חלילי. המשחק כמובן לא הלך לשם, כי מסי דגו לא פתח עם חלילי בקו, כמו שרובי קין ציפה שיקרה. אז אולי גם זה עזר באיזשהו מקום לסיפור הזה, אבל הוא היה טוב דוד זאדה בעיניי. ההרכב היה בסדר גמור. מחצית ראשונה הראתה שמכבי תל אביב הייתה מאוד מוכנה למכבי חיפה, בעיניי. יכולה רק להצטער על כך שזה נגמר רק ב-1-0 בירידה להפסקה, כי אם היה שם עוד אחד, אז כנראה שהיה נגמר המשחק. ובואו נתחיל לדבר על, על החצי הראשון קודם כל, אחרי זה נעבור הלאה. ואם אתה רוצה לקפוץ ישר לגול, או שיש לך כמה... לא, לפני, שנייה. תגיד. מכבי חיפה הרי פתחה בשונה ממשחק קודם, היא פתחה ב-5-3-2. נכון. לא ב-5-4-1, והיא איבדה את היתרון שהיה לה באמצע במשחקים קודמים. אוקיי? וזה דבר שאני לא הבנתי. עכשיו, לא הבנתי גם מהבחינה הזאת שהוא פתח עם שני חלוצים, והוא ניסה להניע בכוח דרך החלק האחורי, לייצר בילדאפ, ובעצם אם אתה עכשיו חושב איפה הכוח של מסי דגו במשחק הזה, שהוא כבר עושה 5-3-2, אתה מחפש עכשיו איפה היתרון שלו, ואין לו כל כך יתרון, אבל איפה כן, אתה אומר, עם שני החלוצים שלו, שהם יותר מהירים, דין דוד וחלילי, מאשר סבורית ונחמיאס. אז תפתח משחק של עומק, במיוחד שמכבי תל אביב לוחצת גבוה, אז אתה רואה אותם נסים להניע בכוח דרך החלק האחורי, ושום כדור עומק. אתה יודע, את מכבי ממש משחקת על החצי המגרש של מכבי חיפה, חיפה באמת לא הצליחה לתת את הפסה, אתה יודע, לקדם את המשחק לחצי המגרש של מכבי תל אביב, וגם כששאלתי בסוף המשחק ברעיונות את מסי דגו, שיצא לשאול אותו את השאלה לגבי זה, אז הוא אמר שגם הוא חיפש את זה יותר, ולכן הוא גם שילט את המערך. הוא הבין שהוא לא מצליח לנצל את היתרון שיש לו, וזה קרה גם בעיקר דרך הצד השמאלי שלו, שם הוא יותר נתקע. אבל בקטע הזה מכבי תל אביב עשתה נכון, כי ידעה שמכבי חיפה באה להניע, ובאמת לחצה כמו שצריך, אבל זה הפתיע אותי שחיפה לא הגיבה נכון. וגם אם כבר אתה יודע, היה להם את האפשרות למעלה, אז לפחות שיהיה להם את האפשרות, אם הם רוצים גם להניע את הכדור, אז קח עוד שחקן לאמצע, שילך את הרביעת אמצע, שילך את האופציה של עוד שחקן במרכז, וזה גם כן משהו שלא היה להם. דבר נוסף, אם אנחנו מסתכלים על מכבי חיפה, זה שחלילי, זה שטרף את הכתפים במשחקים קודמים, היינו רגילים לראות אותו בצד ימין, הוא לא שיחק בצד ימין, למה? כי מילסון הרי שיחק בצד שמאל של מכבי תל אביב, אז הוא לא רצה לשים אותו מולו, הוא עדיף אותו למעלה, חיפש מישהו יותר הגנתי באופי מול מילסון. אני חושב שבנושא הזה הוא היה צריך לשחק את היותר נכון לו, את היותר נכון עבור מסי דגו, וזה לא היה. ולכן חצי ראשון מכבי תל אביב, זה באמת כמו שאמרת, זה העניין של זמן עד שיהיה 1-0, ואולי גם 2-0, עד הרגע של יוריס, עד הרגע שבו יוריס נפצע. אבל לפני מה שקרה עם יוריס, ראינו במצבים הנאחים את חיפה, באמת מבחינה הגנתית בקרן הגנה, עומדת באזורית, הלכה כמה מצבים לא רואים בכלל. הפתיחה, הדקות הראשונות, ראינו מצב שם שפרץ הרחיק לאמצע, כדור שאכל, אתה יודע, תת אותו חזק, הציד אפילו לאאוט, ואז היה שם את המצב גם של אלי מוחמד וגם של דין דוד. הביתה הראשונה של מוחמד הלכה לפינה של משפטי, הדף ממש לא טוב, ודין דוד מקרוב, שם כבר הוא תיקן את זה משפטי. בהתחלה לפחות בעיניי פרץ פתח לא הכי טוב, הוא כאילו רצה מדי, מרוב שהוא רצה, אז קצת לא יצא לו. חוץ מזה, החזרה של מכבי לאחור, הרי מתי שהיא לחצה גבוה, כבר שהיא הייתה צריכה לחזור לאחור, אז החזרה הייתה מאוד רצינית, מאוד יסודית. גם אושר דוד, גם מילסון עשו עבודה באמת פנטסטית. אושר דוד, גם בחצי השני, שאנחנו נגיע לזה, כל פעם קיבל את המגן שלו כמו שצריך, כל פעם הוא קיבל את קורנו עם הפנים, גם שקורנו הלך ממש ממש גבוה, אתה ראית אותו תמיד עם הפנים אליו, אני ממש אהבתי את העבודה שלו, גם הגנתית וגם התקפית. ודקה 12, התחלת לראות גם עקיפות של המגנים, בעיקר דרך הצד של שחר. עידו שחר עשה עקיפות יפות, צד שני ראית דוד זאדה פחות, רק בחצי השני התחיל לעשות עקיפות יותר, וגם ראית מכבי יותר מסוכן דרך הצד הימני שלה. ממש קורנו לא יכול להתמודד עם השניים על אחד הזה. וזה, חבל שזה לא קרה יותר, אתה יודע, גם מהצד השמאלי, תחשוב, יש לך את מילסון שהוא הכי איכותי במגרש.
אוקיי? תן לו את השניים על אחד. תן לו את העוד, תן לו את העוד שחקן שיעשה לו את העקיפה. אז במקום זה ראינו רק בצד ימין, וחבל שזה באמת לא קרה יותר. קרה רק יותר בחצי השני, וגם מכבי פחות עקפה. דקה 14. שער שלך. איך היה? אז רציתי להגיד שאחרי תלונות ארוכות לאורך כל העונה, שני משחקים אחרונים ברציפות, אותו הגול. אותו הגול. אותו הגול בדיוק. אותו הגול בדיוק. שהפעם נחמיה סוהם בשל ולא הכובש. בדיוק. ממש... נחמיה סייר בלטקסה. ממש אותו גול. ואתה זוכר, אתה זוכר ש... נכון, ואתה זוכר שאמרתי לך שכבר... משחק קודם. אוהב את הרעיונות, כן. כן, שאני כבר אוהב את הרעיונות, ואתה רואה רק לעשות אותם יותר, להתלבש על תרגיל אחד, שניים, כן. אבל לעשות אותם יותר, אז הנה, אז התרגיל הזה עבד בפעם השנייה. אני מהצד השני, מסי דגו היה חייב לקחת הקבוצה שלו קצת יותר אחורה, היה שם יותר מדי שטח, אני בעיניי העמידה הזאת לעמוד על ה-16, זה יותר מדי שטח בין השוער לבין הקו הגנה, אלא אם כן השוער, השוער היה צריך לצאת יותר קדימה, הוא נתקע שם על הקו. אני רואה שהוא החליק. כיוף נתקע שם, אני לא בטוח, אבל צריך לראות את זה שוב, אבל הוא נתקע שם, היה ממש קרוב לקו. כן. אם הוא היה עומד על ה-5, הוא לוקח את זה. עכשיו, הכדור הרי 40 מטר, אתה יודע, זה צא על ה-5, הוא לוקח את זה. הוא לא יצא, נתקע על הקו, נחמיאס הגיע ממש על ה-5. ראשון, הוא בא עם התנופה, שחקני ההגנה רצים לאחור, יותר קל תמיד לשחקן התוקף. אישר את זה יפה לזהבי, זהבי משלושה מטרים עושה 1-0, שער מצוין, אמרתי, אוהב את הרעיונות, ויש לך פה שיפור קל בנייחים, שיפור קל שהוא משמעותי. משמעותי, זה שני גולים בשני משחקים. בדיוק, שזה דבר שלא קרה מכבי כל העונה. כן. אז יפה לראות את זה. עכשיו, מצד שני, אם עכשיו... מראה מה היה קורה, אם היו עובדים על זה, נכון? כל העונה, על שלושה תרגילים טובים, כמה אנחנו אומרים את זה? מקדים בהם, מבצעים אותם כמו שצריך, ואתה גם רואה שזה לא קשור לזהות המרים, כי נגד פתח תקווה זה היה מישהו אחר, והיום זה דוד זאדה. רמה גדולה. אז אתה יודע, זה עניין של לתרגל את הדבר הזה. חד משמעית. וחבל מאוד שזה לא היה לפני, כי שוב, אלו דברים שבסופו של דבר... שנאמרו פה. היו מרוויחים לך עוד 6-8 נקודות, והיום המשחק הוא בכלל לא רלוונטי. קל. אבל בסדר. עכשיו, אם אנחנו מסתכלים מהצד השני, מכבי חיפה, אמרנו, דיברנו על איך, על העמידה שלה במצב הזה, אבל גם בקרן הגנה, אני מדבר אפילו על המשחק קודם, שהשימו בגביע, שהשימו את דין דוד. אתה מדבר על מכבי חיפה. על מכבי חיפה, אמרתי. שהשימו את דין דוד בעמידה שלו, כן, הוא היה צריך להמשיך עם השחקן, לקחת אותו עד הסוף. אבל אתה לא יכול עם העמידה האזורית, וכל אחד יכול לבוא להיכנס לך בשטחים, בחורים הקטנים האלה בקרן. יש שחקנים, אתה רוצה, תעשה שילוב. אני באופן אישי לא מאמין בשמירה האזורית הזאת. אני בעיניי, וזה מוכח כל פעם מחדש, יש הרבה חלקים שהם בעייתיים. אם זה בין לבין השחקנים, אם זה באזור היותר רחוק, צריך לדעת לייצר שילוב. כן, יש אזורים מסוימים שלדעתי כן צריך לשים שם שחקנים, אבל להשים רק את דין דוד, אתה רואה שהגישה הזאת היא לא נכונה באופן כללי. ככה בעיניי. לא, אני רוצה, אני חושב ש... אתה יודע, אם שחקני מכבי חיפה היו צופים היום בצהריים, או... יום לפני כן אפילו, במה שנאמר עליהם, הם היו מרגישים קצת לא טוב, לדעתי. תרחיב. אני חושב שאתה יודע, הרמזים היו מאוד ברורים, אתה יודע, כשבא בן אדם וממש מקריא טקסט מדף, על איך דין דוד לא שומר בקרן, ומה השם אסי דגו שדין דוד לא שמר בקרן, ומה השם אסי דגו שזה וזה החמיץ, אלו דברים שאתה יודע, קל לעשות האחד ועוד אחד בדברים האלה, ואלו דברים שבסוף שורפים מאמנים. לגמרי. שורפים מאמנים, אני חושב שמסי פה בחור חיובי בסך הכל, צריך לשים לב גם הדברים האלה, אבל אני גם יכול להבין אותו, תשמע, מה שעשו לו בשבוע האחרון, אני מופתע שהוא בכלל, אתה יודע, עוד עומד על הרגליים עם ראש זקוף, זה גמרו אותו בשבוע האחרון, פשוט גמרו אותו. הוא לא צריך להתייחס בכלל תלם את הבמה. כן, אבל אני, שוב, אני חושב שהוא מבין מה קורה, כן? ואני, אתה יודע מה? רק בחר יהיה במכבי חיפה, בוא שנייה על זה. שנייה לא. רק בחר יהיה בחיפה, מסע ידעתי כבר יודע שבחר יהיה בחיפה, וזה משפיע. אין מה לעשות, זה משפיע. זה משפיע, אבל עדיין, בוא כל אחד צריך להסתכל על עצמו. אני חושב שאיך שנאמרות שם הביקורות, זה לא מוסיף להם. מי שמעביר את הביקורת, זאת לא הדרך. זה ספציפית, הדברים שעליהם דיברתי לא קשור למי שאתה מכוון אליו, אבל אני מסכים איתך, אני מסכים עם הדיון הזה באופן כללי. כן. אמרת איך הוא עומד על הרגליים עם הראש זקוף, ואתה יודע. תשמע, גומרים אותו, בן אדם
עונה ראשונה קיבל מועדון גדול. שוב, הציפיות שם זה... ציפיות במכבי חיפה זה תמיד להיות מקום ראשון. סבבה, הכל טוב. ויש פה עכשיו כבר 7 משחקים שהקבוצה שלו לא מנצחת. ואני חושב שבלא מעט מהמשחקים האלה יש לו חלק מרכזי בזה שהיא לא ניצחה. נכון. והוא עשה עדיין הרבה דברים טובים, אבל עדיין הדרך שבאת מעביר ביקורת צריכה להיות יותר עניינית. זה בסדר. אני אתמצת את מה שאני חושב. אני חושב שכל האירוע הזה של העליהום סביב מסיידגו, אוקיי? אפשר לבקר מאמן שהקבוצה שלו נכשלת. זה בסדר גמור, זה התפקיד של תקשורת. היא צריכה לעשות את זה. חד משמעית. אבל העליהום בצורת הדיבור... בדיוק. אני לא יודע, אני לא יכול לקרוא לזה פרשן. כשאנשים מסוימים שמדברים במדיה מסוימת, פרשן בעיניי הוא לא, אומרים, מכבי חיפה לקחה צ'אנס והביאה מאמן מהקהילה. אתה יודע, להגיד את המשפט הזה, שהוא משפט נוראי, וכל הזלזול הזה שיש בו, אני רוצה להגיד דבר אחר בכלל. אם ברק בחר לא על המדף, אתה חושב שהיו מדברים בצורה הזאת? על מסיידגו? את מי אתה מביא היום למכבי חיפה אם אין לך את ברק בחר? אני חושב ש... את מי היית מביא? אני חושב... מי מראית ממנה? את זיווריה? את מי היית ממנה? מי היה מגיע לשם? הם מרשים לעצמם כי יש ברק בחר. הם מרשים לעצמם לדבר בצורה המסריחה הזאת, כי יש ברק בחר על המדף. אז עכשיו אני עוד פעם... זה גועל נפש. אני עוד פעם רוצה להסיט לך את המחשבה, גם אם כן... הביקורת על מסיידגו הגיעה לו לא רק עכשיו, היא גם הגיעה לו בתחילת העונה, והיא גם הגיעה לו באמצע העונה, כי מכבי חיפה שולה גם היום 5-3-2. אבל יש דרך להעביר ביקורת. נכון, אבל הם מרשים לעצמם לדבר מכוער בגלל הדברים האלה, כי יש בחר על המדף, והם יודעים את זה. הם יודעים מדצמבר שבחר על המדף. שבע, אנחנו פה ביקרנו את קרנקה עונה קודמת. קרנקה ופטריק. בלי סוף. וקרסטייץ'. לא, אבל את קרנקה זה. באמת, אתה יודע, מאלף ועטף. נכון. על כל דבר, אבל הכי שאפשר. אוקיי? אבל זה היה ענייני כדורגל. לא. מכיר את רובי קין כל העונה וזה אין? כדורגל נכון, לטו, נכון? אבל זה היה ענייני כדורגל. בסדר. לא בצורה הזאת. זה בעיניי, שוב, לא שאני לא בא להתייפך. אני מסכים איתך, ואני מסכים איתך 100%. יש דרך, עומד לכם בן אדם, צריך לדעת לכבד גם. מסכים איתך 100%, אני רק אומר שבדעתי, הפרשנות האישית שלי, ללמה הם מרשים לעצם מדבר בצורה כל כך מכוערת, זה כי הם יודעים שיש להם בחר על המדף. ואם בחר לא היה פנוי עכשיו, אם בחר היה מצליח בכוכב האדום בלגרד, אתה מבין מה אני אומר? אם בחר היה מצליח בכוכב האדום בלגרד, והאלטרנטיבה שלך במקום מסיידגו, היא ללכת ולמנות מישהו שהוא מאמן בקבוצות מקומות 5, 6, 7 בליגה, הם היו מדברים בצורה אחרת לגמרי, כי הם היו מבינים שאין מה לעשות. אין מה לעשות. אני מבין לאן אתה הולך, ואני מבין גם... אני מבין גם את כל מה שאמרת, אני מתחבר לדברים האלה בצורה מסוימת, אבל אני אומר עוד פעם, אני תמיד רוצה שידברו אליי. אני מסכים, טוב, הם לא מעניינים, בוא נמשיך. אני תמיד רוצה שידברו אליי, כמו שאני הייתי מוכן לדבר למישהו. אני ברור, אני איתך בקטע הזה. כמו שאני הייתי מרשה לעצמי לדבר עם מישהו אחר. למה אני אוסיף עוד משהו אחרון לסיכום האירוע הזה? הרי כולם מדברים על איך שדיבר איציק אהרונוביץ', שצריך להגיד, גם כותב תורים בוואן, ואני מכיר את איציק הרבה שנים, ואני חושב שהוא בסך הכל הוא באדם טוב. יש לו קטע שהוא מדבר בצורה מסוימת, לפעמים זה יוצא לא יפה, וזה יצא לא יפה מאוד, בקטע של הדגו תתפטר, לפני שבוע, אבל איציק אהרונוביץ', איציק אהרונוביץ', אחרי שחיפה ניצחה בבלומפילד, מהשאר של רפאלוב, אתה יודע מה הוא אמר לרובי קין? וזה כאילו שאלה, שאף אחד לא יצא עליה, לכולם קיבלו את זה בהבנה, למה? כי הוא רובי קין, כי הוא זר, הוא לא משלנו. אתה יודע מה הוא שאל את רובי קין? נו. הוא אמר לאופר, רונן אופר, תתרגם את מה שאני אומר לו. היום מכבי הגיעו לפה בלי מאמן. זה לא הייתה שאלה. ככה זה היה. היום מכבי הגיע לפה בלי מאמן. זה יותר גרוע מלהגיד למישהו, אתה צריך להתפטר? זה הרבה יותר גרוע. לא פחות גרוע. הרבה יותר גרוע בעיניי. וזה עבר כאילו כלום. מאותם האנשים שביקרו את אהרונוביץ', הם החמיאו לאהרונוביץ' פעם קודמת. למה? כי זה שירת את האג'נדה שלהם. בגלל זה. זה, אני אומר, הבעיה פה הרבה יותר גדולה מאיש אחד. בגלל זה, עוד פעם, לא שאנחנו באים לחנך פה מישהו, אוקיי? אבל אני חושב שגם על פרשנים וגם על אנשי תקשורת, צריך לדעת שמישהו שיפקח על הדבר הזה. זה לא יכול לעבור חלק כל הקשקשת הזאת. צריך להיות דובר שעוצר את הדברים האלה בזמן אמת, ואומר חבר'ה זה לא מתאים להתראות. בדיוק. נכון. בדיוק. או צריך להגיד מה טובה למסי שעונה להכל והוא גבר בקטע הזה. כן. עונה כמו גבר, תשמע, באדם כזה עוד נדבר עליך, אני כאן שם לו סתירה. אמיתי לגמרי. אתה לא היית שם סתירה, אבל הייתי עושה משהו, הייתי קם והולך, הייתי מעיף איזה משהו. הייתי אומר, הייתי עושה משהו. לא, פשוט הייתי אומר לבן אדם, אתה היית רוצה שידברו איתך ככה? יכול להיות. לא. אז תתקדם השאלה המטומטמת שלך. פשוט ככה היית אומר. יכול להיות. אז יאללה, בוא נתקדם המשחק. לעשות לשים סתירה. לא שמתי סתירה מאז כיתה ח' לאף אחד. אבל בסדר, נו. אמרתי. יצא. יאללה, לוקח את זה בחזרה. יאללה.
בוא נתקדם. סלח לך. יאללה. אז אחרי שנחמיאס נותן סתירה לכדור וזהבי מפקיע. כן. אז 1-0 מכבי בתל אביב, והיה באמת, הייתה באמת מחצית מצוינת. גם קורה של דוד זאדה. זהו, עכשיו זה היה בפעם הראשונה העונה, לא, סליחה, הפעם השנייה, אבל בפעם הראשונה העונה בליגה, שהכניסה של המגן דרך האמצע, כי צריך היה מצב לשער. ודווקא המשחק הזה, ודוד זאדה נכנס שם כמו שצריך, ובאת לקורה הקרובה, עוד רגע עושה את ה-2-0. אתה ראית ש... כבר מהדקה ה-26, פתאום, אבל היה שלב שמכבי קצת התחילה לשחק יותר לאט, שפתאום סבורית לא רוצה את החמש, פתאום אין בילדאפ יותר. בוא נגיד את האמת, אין בילדאפ יותר, אין נסות להניע את הכדור, רק ארוכים, רק ישיר, גם אתה לוחץ גבוה, זה הגנתית, בוא לא נשכח, כל הפעולות האלה הגנתיות, שאתה לוחץ גבוה עם מכבי חיפה שמנסה להניע, יופי, כל הכבוד, אבל עם כדור, כבר פחות, היית יותר תלוי מעברים. אוקיי, פחות הנעת כדור, חכמה, פחות ריווח של המשחק, המגנים שלך עדיין נכנסו לאמצע, זה קרה לא מעט. לא הרגשת שהם רוצים בצורה הזו לפתות את חיפה להתקדם, ואז למצוא את השטחים לדוידה ומילסון? אז אמרתי, כשהם כבר, כשמכבי חיפה השתחררה מהלחץ, אז מכבי תל אביב יפה חזרה מאוד מהר לאחור. לא, אני אומר, באותם מגנים שמכבי העיפה את הכדור, כביכול. כן, נו, אוקיי, אז איך זה מתחבר? לא ציפית שהרעיון יהיה... לא, ממש לא. לקבל איזשהו דרייב לצאת קדימה בעמוק, ואז יהיה שטחים? אין קשר. למה אין? אוקיי, בוא נתן תרחיש. נתת ארוך. אוקיי? לא, חיפה לחצה אותך בהגנה ב-4-5. אמרו לך שני שחקנים על הרחבה. כן, אבל בסוף מה עשית? אתה בסוף לא רוצה... דילקת על זה, נכון. לא, לא עשית. למה? משפטי נתן ארוך. בסדר, דילקת מה על זה. לא, הוא הוציא את כל השחקנים קדימה, אוקיי, ואז היה 11 שחקנים של מכבי תל אביב כקבוצה צפופה יותר בחלק הקדמי, פעם בצד שמאל, פעם בצד ימין, נגיד. אוקיי, בעיקר בצד שמאל שלה. מכבי חיפה גם כצופפה. ואז, אוקיי, ארוך, איפה יש שטח למעבר? אין, לא היה. מה שכן היה נכון, אם אתה תראה בדקה 36, אם אני לא טועה, שהיה אפשר, שאתה ראית שכבר כן משפטי נתן את זה הצידה, אני לא זוכרת בדיוק את הדקה. ראית שהיה לך כל פעם שניים על אחד בקו, אפילו שניים על אפס, ואז ששחר פתאום קיבל, היה לו מצב עם דוידה, לרוץ לבד על הקו. אז אפילו תעשה כביכול אתה מניע את הכדור בהתחלה, תן את החץ למגן, ואז תצא משם. היה לך שם יתרון מספרי, תנצל את זה. וזה לא קרה מספיק. אם היית עושה את זה יותר ויותר עקיפות של המגנים, אני אומר לך, היית עולה ל-2-0 במשחק הזה. אבל זה לא קרה. ואז יוריס נפצע. בדיוק, יוריס נפצע. האמת, הוא חזר בספרינט אחר כך, ממש, בשתי דקות האלה, רובי קין היה חייב להבין משהו. אני אומר לך, תראה עוד פעם את השתי דקות שהוא יצא מהמגרש, ואז חזר, כן. ואתה מבין שאין לך אמצע. בלי יוריס, אין לך אמצע, בכלל. אז מה הוא עשה? במקום להכניס לשם שחקן שהוא יכול לשמור על האמצע ומכיר את העמדה של השש, שם שחקן שכמה שאתה יכול לאהוב אותו יותר או פחות, באופי שלו הרבה יותר התקפי, והוא לא ישמור לך על האמצע, אוקיי? והוא לוקח את גבי שהוא היה טוב, כל פעם שגבי היה קרוב למילסון היה תענוג, ממש, כאילו אם, ראית לא מעט פעמים, אני חייב, סליחה שאני סוטה מנושא לנושא, אבל היה לא מעט פעמים שגבי היה קרוב למילסון, ואז דוד זאדה נכנס כאילו לאמצע, זה במקום שזה יהיה הפוך, שמילסון וקניקובסקי עשו את הכניסה בשליש האחרון מול השאר, אז דוד זאדה תקע את זה, חוץ מפעם אחת. אבל אתה ראית שגבי קרוב למילסון, קוראים דברים טובים, אוקיי? וברגע שעשה את החילוף הזה, הוא לקח את גבי, שם אותו כשש, שהוא כל האוריינטציה שלו במשחק הייתה התקפית. אתה מבין, כל החשיבה שלו הייתה מתי הוא יוצא קדימה. עכשיו הוא היה צריך לשמור על האמצע בקישור האחורי, שם את דן ביטון 50-50, שזה לא, בוא, זה לא התפקיד שלו, אם אתה שם אותו באמצע, שים אותו 10. לא, גם במשחק הזה, זה נכון, אבל גם אם אתה שם אותו באמצע, שים אותו 10, ולא 50-50 עם דור פרץ, ואז ראית שבאמת אין לך אמצע. פשוט אין לך אמצע. ובחצי השני ראית את זה עוד יותר, למה? כי כבר היתרון שלך בקווים כבר לא היה. כי מכבי חיפה עברה ל-4-2-3-1. כן. שינתה את המערך שלה. פתאום הם עברו ל-4-2-3-1, במקום שאתה תייצר סוג של יתרון, אז פתאום חיפה עכשיו שלטה ממש בצורה יותר אבסולוטית במשחק, וציפיתי שגם אם כבר, אוקיי, הבנת שעשית טעות. הבנת, וגם שאלתי את רובי קין אחרי המשחק. כן. אם כבר הבנת שעשית טעות, שמת את דן ביטון 50-50 וגבי 6, ואתה רואה שהאמצע שלך פרוץ, אין לך, קו 4 קישור שלך לא קיים, דור פרץ הולך ללחוץ ביחד עם ערן זהבי את הבלמים, אין לך אמצע, אז תייצר 2-1, קח את דור פרץ, שים אותו ליד גבי, ושדן ביטון יהיה לבד למעלה, שהוא יהיה כאילו ה-10,
אוקיי, אתה מבין מה אני אומר? עכשיו, פה אני אקטע אותך, ואני אגיד לך שאני מהיציע, ראיתי את רובי קין, קורלה ודן ביטון וקניקובסקי, ואומר להם, מעכשיו אתם 2-1. זאת אומרת, דן הוא 10. זה מה שהוא אמר ברעיון אחר כך. ואני לא כל כך האמנתי לו, אבל אם אתה אומר שאתה ראית... אני ראיתי את הקריאה לדור פרץ, לא ראיתי איך עוד שהיא גם הייתה. כשאני, מה שאני כן קלטתי בעיניים, הייתה הצירה של המשחק לדעתי ברימוני השן של מכבי תל אביב. כן. לשופט עצר את המשחק לאיזה דקה. כן. בדקה הזאת, כשדן ביטון וגבי באו, אז רובי ורורי דלאפ, רורי דלאפ יותר נכון אמר את זה לדן ביטון, ורובי דיבר עם גבי, והוא סימן להם, אתה עכשיו, הוא אמר את דן ביטון, אתה אחד, אתה עשר, ואתם שניים, זה מה שהוא סימן. יפה. איפה הבעיה פה? שזה לא קרה לדשא. שזה גם לא קרה לדשא, אבל הבעיה יותר גדולה, למי הוא באמת היה צריך לקרוא? לדור פרץ. לדור פרץ הוא היה צריך לקרוא. הוא היה בעצם הבעיה. עכשיו, למה הוא הבעיה? אני לא יודע, יכול להיות שגם אמרו משהו לפרץ ופספסתי את זה, אני לא יודע. הוא היה צריך, הרי... אבל על הדשא זה לא היה נראה בפועל. איפה הייתה הבעיה? הרי גבי, אוקיי, איבד את האמצע. אבל לא היה צריך טעון מישהו לעדו. כשדור פרץ יוצא קדימה, זהו, שם זה נגמר. שם זה נגמר, הרי, כי תחשוב שאם עכשיו הוא לא אומר כלום לדן ביטון, והוא נשאר יותר קדמי כביכול, רק שיגיד לדור פרץ, אתה עכשיו שמוע על האמצע ליד קניקובסקי. זה מה שהיה צריך לקרוא. הוא קרא, לפי מה שאתה אומר, הוא קרא לגבי וקרא לדן ביטון, הוא היה צריך לקרוא לדור פרץ. לקרוא לדור פרץ, להגיד לו, אתם עוברים עכשיו לכולם, נגיד שאתם עוברים ל-2-1, אבל לדור פרץ, אתה עכשיו לא יוצא קדימה, אתה לא יוצא ללחוץ ביחד עם איראן, שדן ביטון יצא ללחוץ עם איראן. אתה מבין מה אני אומר? אם כבר. אתה מבין מה אני אומר? זאת הייתה הבעיה. זו הייתה הבעיה, והיית חשוף לא מהדרך האמצע, וגם הגול שקיבלת, תשמע, הגול שקיבלת, אם אנחנו נגיע ישר אליו, זה התחיל עוד מקרן, ואז חזר לאחור, היה שם, הייתה שם את ההקשתה הזאת קדימה, אתה ראית שם, זה בסוף מגיע לשון גולדברג, הוא כדור על סק, סק נגד למטה, כן, סק, אבל בסופו של דבר זה הגיע לשון גולדברג, הוא מותן לו את הפס, הרי סק הצליח, גבר שם על ידו שחר, כן. הוא הצליח לקדם את זה לשון גולדברג, עכשיו שון גולדברג היה חייב לקבל שם את הפרס, היה חייב לקבל את הפרס משחקן הגנה, לא, סבורית היה חייב לצאת אליו, היה לו משחק טוב חוץ מהפעולה הזאת, כן. היה חייב לצאת אליו, היה לו יותר מדי זמן לחשוב להוריד, וגם אחרי ההורדה, גם אז, לחללי, גם אז סבורית היה צריך לצאת, הוא היה תקוע שם, הוא נעמד, כן. נעמד, אתה עדיין עם זמן לחשוב, זה לא יכול לקרות 20 מטר מהשאר, קיבל את הכדור, ירה יפה, ירה מצוין עם השמאלית שלו, באמת שער נהדר של חללי, וכך נוצר אחת-אחת, אני חושב שבחצי הראשון, החילוף הזה, מה שהוא עשה עם יוריס, זה היה באמת לא מובן, גם התיקון של אחר מכן, גם היה לא מובן, ואתה דיברת איתי תוך כדי משחק, הרי ישבת על ידי, אמרת לי, אז למה הוא לא עושה עכשיו עוד חילוף, או מה עכשיו הוא יוציא את גבי, אז אמרתי לך, יש לו כמה אופציות. כן. אחד זה להוציא באמת את גבי. עד דקה 77. להוציא באמת את גבי, כי הוא, אם הוא ממשיך עם האחד ושתיים, למרות שהוא אומר שלא, ושהוא נשאר עם ה... לא, גם לא היה צריך שאתה, היה יכול לשים. פעל ל-2-1, אבל זה לא באמת קרה. יכול לשים את קרצב. אני רוצה להגיד משהו בנושא הזה, כי בסוף גם אתה וגם אני, אמרנו פה לא מעט העונה, דברים על גבי כשש, ועל דן ביטון בשלישיית קישור, וביקשנו את זה. הכל תלוי משחק. וזהו, מה שאני רוצה להגיד, שאם תזכרו גם למה שאמרנו, אמרנו שלשים את גבי בשש, ודן ביטון יחד איתו בקישור עם דור פרץ, דיברנו על זה שזה מתאים למי, למשחקים של הבונקרים של חדרה, לבונקרים של הבוקסיס, למשחקים הצמודים האלה והצפופים נגד ריינה וסכנין. לשם זה אכן יותר מתאים. אתה צריך את העוד מישהו היצירתי באמצע. בדיוק. אתה יכול כביכול טיפה לזייף עם השש שלך. נגד קבוצה שם זה מתאים. בדיוק. שם זה מתאים. בדיוק. אבל נגד מכבי חיפה. בדיוק. נגד מכבי חיפה. לאיפה זה זורק אותי החילוף הזה? זה זורק אותי לבצ'קה טופולה. שנפצע לך מילסון בדקה העשירית. כבר קיבלת את הגול, אתה בפיגור. אתה כבר מתחיל להסתבך. אתה כבר מבין שמשהו פה לא טוב קורה לך. ואתה שם את דן ביטון במקום מילסון. ואתה משבש את כל המערך, אתה מזיז אותו תוך כדי, ואז אתה גם מחליף תוך אחר כך, ואז אחרי זה הוא יורד לקישור באמצע, ונכנס מישהו אחר ותורג'מן נכנס לצד, וכבר חטפת מזה, שישה גולים חטפת על זה, חמישה גולים חטפת על זה בבצ'קה טופולה, מה לא תבין שזה לא, עכשיו, זה הבעיה שלי עם רובי קין, זאת הבעיה הכי גדולה שלי עם רובי קין, אני חושב שברמת הטקטיקה, להגיע מוכנים למשחקים, במרבית העונה הוא הגיע מוכן. במרבית המשחקים, גם היום הוא בא מוכן למכבי חיפה. חצי ראשון, ראית? הקבוצה הייתה מוכנה. אני חושב שפשוט מכבי חיפה לא הייתה... היא שיחקה שונה. היא שיחקה שונה. אבל הוא היה מוכן גם לשונה הזה. הוא שיחק את המשחק שלו,
אוקיי? הוא שחק את המשחק שלו, זה היה הכי צפוי. הוא ידע איך ללחוץ, הוא ידע מה לעשות. היה מוכן, הקבוצה הייתה מוכנה. זה היה הכי צפוי בעולם, בעולם, שמכבי תל אביב תלחץ. נו. הכי צפוי בעולם שהיא תשחק במערך הזה, בסגנון הזה, זה היה הכי צפוי בעולם. אני ציפיתי דווקא ממסי בחצי הראשון, לעשות משהו אחר. אבל פה אתה עושה משהו שהוא לא נכון. אני ציפיתי ממסי לפתות את מכבי ולשחק ישר, ישיר. לא תמיד את מסי, אתה עושה משהו לא נכון. מכבי בשני המשחקים הקודמים מול חיפה עונה, לא באה מוכנה. בכלל. רגע, אבל אני אומר שזה הצליח לה, כי הוא איבד שחקן אחד באמצע. נו. אוקיי, פתאום היה לו רק שלושה ולא ארבעה. וגם הוא שחק לא ישיר. נגד מכבי תל אביב הוא שחק ישיר משחקים קודמים. תחשוב על זה. פה הוא לא שחק ישיר, פה הוא ניסה עכשיו להראות שהוא יותר טוב בכדורגל. זאת הייתה הבעיה שלו. הוא משך את מכבי תל אביב למקום שבו היא כן טובה. אז אני אגיד שמבחינתי רובי קין ברוב המשחקים העונה כן מגיע מוכן, ברוב המשחקים התוכנית שלו היא כן הגיונית, היא כן עושה שכל, אבל יש לו בעיות חוזרות, והדבר הכי שהכי לי מפריע עם רובי קין, זה שהוא צריך לקבל את הפצצה 4-5 פעמים בשביל לתקן. זאת אומרת, קיבלת את הפצצה הזאת באולימפיאקוס. הוא לא תיקן אבל. תבין, הוא גם היום הוא לא תיקן. אני אומר, מתי הוא יתקן? הפוך קרה לו. אני אומר, מתי הוא יתקן? הפוך. פעם השלישית והרביעית, אחר כך יגיע התיקון. הוא צריך לקבל את המכה כמה פעמים בשביל להבין שאוקיי, זה אני לא עושה את זה יותר. וזו הבעיה הכי גדולה שלי איתו. שאין, בעקומת למידה, בעקומת למידה היא מאוד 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 לקחת. איטית, והיא ברוב המקרים קורית באיחור מאוד גדול. יש שיגידו שזה גם קורה אחרי... לקחת. שקורים אירועים טרגיים לצורך העניין. לקחת. כמו בת שקטור. לקחת את גבי קניקובסקי. שהיה במשחק טוב. ולהזיז אותו לעמדה יותר אחורית שכל החשיבה היא שונה. שפתאום הוא צריך לשלוט יותר ולשמור יותר על האמצע. במקום הגריחות שלו לעומק ליד מילסון. זה להרוס את עצמך את המשחק. זה מחשבה של מאמן טירון. אני אומר לך את זה עם כל הכבוד לרובי קין. אתה לא, אתה, אל תהרוס משהו שעובד. למה? קח את קרצב, שים אותו במקום. עכשיו כבר ראית שטעית, תקח את דור פרץ, שים אותו לידו. שמור על האמצע באמת. אז יש וזה, שם משהו. והוא אמר שהוא עשה, אז לא. זה לא יכול להיות שאתה מבקש את זה וזה לא קורה. לא יכול לקרות. יש עניין עם יש בסוף עניין עם הניהול משחק ועם העקומת למידה מטעויות שכבר חווית ועשית אותן ונחווית מהן. ששם זה לא, משהו שם לא קורה. וכשהוא כן קורה, לוקח הרבה זמן. דור פרץ, שדיברנו עליו בתחילת העונה, שהקטיב ניצחה את כל המשחקים, אבל האמצע שלה היה בור אחד גדול, לקחנו איזה 6-7 משחקים. עד שעשית כותרת. 7-8 אפילו, עד שהדבר הזה תוקן. כן. וגם מה הכותרת, אבל זה לא הייתי אני. כן. לקחנו איזה 7-8 משחקים עד שהוא תיקן את זה. עכשיו, על זה אני מדבר. הוא צריך לעבור איזושהי דרך, מאוד כואבת אפילו, כדי להחליף. אושר דוידה לצורך העניין. לא בהכרח, אתה יודע. שנייה, אושר דוידה לצורך העניין. מתי הוא התחיל לשחק איתו? רק אחרי שהוא איבד 14 נקודות. הוא איבד 14 נקודות, הוא הבין, אוקיי, עכשיו כבר לא מתאים לי דור תורג'מן שחקן כנף, בוא ננסה את דוידה. ואז פתאום הוא התחיל לנצח, ואז דוידה פתאום בנקר. אבל זה מה שמצחיק, כי הוא הצליח עם זה כבר קודם. הוא צריך כמה כאפות מרכזיות בשביל לתקן, וזו בעיה. אושר דוידה כבר הביא לו נקודות קודם. נכון. ואז הוא עשה לו סדרת חינוך הזויה, כאילו קל לו מולו לעשות את זה. ואז... לא, היה לו קל, כי הוא הוביל את הטבלה ב-200. נכון, ואז הוא הרגיש בנוח, אבל מישהו אחר הוא לא היה עושה את זה. מישהו אחר אולי עושה את זה, אני לא אשכח את זה. אם, תחשוב, זה היה במצב גם שמילסון באליפות אפריקה, הכי קל לתת לו לקיקו כזה לשחק בקווים. הוא לא עשה את זה, שם שחקנים כמו טורג'מן, כמו מלדה, כמו... כן. שם שחקני 9 בקווים. ועדיין אני רוצה להגיד, מניח שיש עוד מה להגיד על המשחק, אז אני אגיד את זה בקצרה, עדיין אני רוצה להגיד, לזכותו של רובי קין, כן יעמוד ותעמוד העובדה, שהוא בדרך לאליפות עם זר וחצי. לא יעזור כלום. חד משמעית, אבל יש לך... לא יעזור כלום, הוא עושה אליפות עם ישראלים. יש לך סגל ישראלי משובח. שהיה גם בעונה הקודמת, אגב. מה זה? הוא גם היה בעונה הקודמת, הסגל הישראלי המשובח. לא, לא ככה. לא ברמה הזאת. אולי לא ברמה הזאת, אבל היו שחקנים ישראלים. רגע, דוידה היה לך? לא היה לך את דוידה, והיה לך אולי את... יוריס לא שיחק? היה. נכון, זה לזכותו. זה לזכותו. היה, מה, לא היה. זה לזכותו. היום, עידו שחר היה ושאלת אותו. עידו שחר לא היה. שאלת אותו. שאלת אותו, נכון. אני אומר, אבל הם היו. עידן נחמיאס היה. סבו היה, דוד זאדה היה. רוי רביבו היה צריך חצי עונה. אבל גם... ינואר שלחת אותו לפועל ירושלים סתם. אבל גם מהספסל שיש לך... אבי היה. גם מהספסל שאולך מלדק כזה וקרצב כזה, זה גם כוח.
אל תשכח. שוב, גם זה שחקנים שקרצב, גם היה זכה כבר, לא משנה, אתה יודע, אבל הוא... בסדר, אני אומר, אבל היה לך שחקנים אחרים שם בעונה שעברה, ששיחקו. בשורה התחתונה, בשדרור המרכזי, שהוא עשה לך בסגל עכשיו, זה מילסון, זה נגמר. זה היה שדרוג, אבל אל תשכח. זה מילסון ויוריש, אבל אתה יודע. אבל אל תשכח. יש לו עונה עם זר אחד. רגע, אל תשכח שהיריבה שלך היא לא אותה יריבה. היא לא אותה יריבה. בסדר, אבל אלה חוקי המשחק. מכבי חיפה. בסדר, אבל מכבי חיפה זאת לא אותה מכבי חיפה. אין מה לעשות. ברור, אבל אתה יודע שבנ... אמרת מי הלך, מי נשאר, אצלך נשארו. אתה יודע שבנקודות אבל... אצלך נשארו וחיזקת... זה שמכבי חיפה היא לא אותה מכבי חיפה זה שלה. כן. אני לא אחראי לנקודות שלה. רובי קין עשה 66 נקודות, שזה הכי הרבה שמכבי עשתה מאז העונות של איביץ' שהם לקחו אליפות. הכי הרבה שהיא עשתה. בשלב הזה של העונה, 66 נקודות, זה הכי הרבה שהקטיב עשתה. אז גם מכבי חיפה הייתה עושה עכשיו יותר נקודות, מה זה קשור לרובי קין? הוא מבחינתו, אתה יודע, עשה את מה שהוא עשה, והוא עושה את זה עם שתי זרים. וזה לזכותו כל לגמרי. כל זה לזכותו, יש עוד הרבה דברים לזכותו. גם מה שהוא עשה במרכז השדה, אחרי הגיחות של פרס, כאילו חלוץ שני, השינוי הזה גם היה טוב, ה-4-3-3 היה טוב. יש הרבה דברים טובים. הבעיות הנוכחיות עם רובי קין. אבל יש הרבה דברים שהקבוצה לא מספיק טובה. הכי בו בעונה, התמועדות עם כדור ארוך. הנה, ראית כדור ארוך, הקבוצה לא יודעת לתקוף שחקן. לא יודעת לתקוף שחקן בחיפוי של שלושה. אמרנו כל העונה. אז אתה רואה את זה, אתה ראית קרן הגנה, אולי חמש קרנות הגנה. אין שחקן. רצופות, אין אף שחקן שעומד על ה-16. כאילו מחכים לקבל גול. וניהול סגל. ניהול סגל, ניהול רוטציה, אמרנו את זה, ראינו את זה גם בגביה. שוב, יש הרבה דברים שמכבי לא מספיק טובה, ואפשר להגיד את זה, זה בסדר. בדרך הנכונה. אני רוצה אבל להגיד, אני רוצה לחדד את זה ולהגיד שאם, שוב, להביא עוד מילסון זה כנראה לא אפשרי, אבל בוא נאמר שהיית מצליח להביא מישהו שהוא דרגה אחת מתחת למילסון, להביא עוד שניים כאלה לסגל שלך, יכול להיות שכבר מדברים אחרת לגמרי על העונה. הנה, אם היית משחק עם דוד הכל העונה בקו ימין, הסיפור שלך מה היה אחרת? אולי, אני לא יודע. הסיפור שלך היה אחר. יכול להיות. מה זה יכול להיות? אתה רואה את האיזון. אולי כמגן ימני, יכול להיות. אבל אתה רואה את האיזון. אתה רואה שפתאום יש לך איזון. חלק, אבל זה גם חלק, כמו שאמרת, מאמן טירון, זה גם חלק ממאמן שהוא חדש, והוא רוקי, אין מה לעשות. אבל זה מה שאני מנסה להגיד לך, שהוא כבר ראה אותו, עושה דברים יפים. אתה זוכר, הסטגון נגד הפועל ירושלים, ועוד איזה שער אחד שהיה לו, שהוא עשה דברים באמת שהביאו נקודות למכבי בתל אביב, ואז הוא שם אותו בצד, לא מעט משחקים ובתקופה שגם מילסון באליפות אפריקה. זה הכי גרוע, מה שהיה מילסון באליפות אפריקה זה הכי גרוע שיש. בדיוק, אז לכן, כשגם הייתה לו את האפשרות, אז אתה ראית שהוא לא באמת למד מהר, לקח לו זמן, ויש דברים שהוא עדיין לא למד, כמו הקיצות של המגילים לאמצע, ששוב, לא תשכנע אותי. לא ישנה את זה, אבל ככה הוא מושג כדורגל, זה יכול להגיד, הוא לא ישנה את זה. נכון, ודיברנו על הנאחים, ודיברנו על התמודדות עם הכדורים ארוכים, ודיברנו על עוד הרבה דברים, אבל בלי כל קשר עכשיו גם למה שקרה, מסק רציתי לדבר על ליאור רפאלוב. אני רוצה רק להגיד לך פה שמכתיב, אנחנו מקליטים בשעה 1:20, מכתיב מוציאה רגע הודעה רשמית, יוריס ונוברם עם קרע במיניסקוס של ברך ימין, ינותח בימים הקרובים, והחל בשיקום במסגרת המועדון, הוא סיים את העונה בעצם. טוב, רק החלמה מהירה. אז חייב לדבר על ליאור רפאלוב במשחק הזה. אני חושב שליאור רפאלוב הרי הוא שחקן מצוין, והוא עשה המון דברים בכדורגל, ויש הרבה דברים ברעיון שהוא אמר בסוף המשחק. אתה רוצה לחזור על הדברים שהוא אמר? רק מעדכן בזה, קרא את המיניסקוס בטוויטר, יש הרבה עוקבים שמחכים לעדכון. כן, ליאור רפאלוב. זה ניתוק, זה ניתוק. אתה יכול להגיד בעצמך מה, אין לך פה? כן, ליאור רפאלוב. לך לצטט. ליאור רפאלוב. לצטט מה שהוא אמר? כן. אני צריך למצוא את זה. איפה זה? הנה רפאלוב. המשפט שהכי צחיק אותי זה, אתה אוהב את זה עכשיו. הוא אמר, לא, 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 איפה זה? לזזל. מסע החליף מערך במחצית ל-4-3-3, מערך שהיה יותר מתאים. ומתחילים ביקורת על המאמן. זו הייתה החלטה טובה. גם שיחקתי בתפקיד המועדף עליי. אנחנו נחזור למשפט הזה תכף. כן. גם ענן חלאי לזז הצידה. מכתיב לא הצליחו להגיב ולסגור אותנו. והתפתח משחק שבו מכבי תל אביב העיף הכדורים ארוכים לדוידה ולמילסון. ציפיתי מהם ליותר בבילדאפ. מבקר את הבילדאפ של מכבי תל אביב, אבל אני שמח על האופן שבו אנחנו שיחקנו, וגם מדבר על הסיפור עם סבורית, אומר שזה אמוציות של המשחק,
בעיניי, אגב, אם הוא צריך לקבל אדום, זה לא על סבורית, זה על המרפק לדור פרץ לחזה, אבל בסדר. גם על זה וגם על זה. זה קודם כל. כן, בוא נתחיל מזה. יש לך מה להגיד על רפאלוב שמפגין הרבה נתחיל... חוסר קלאס בתקופה האחרונה? אז בוא נתחיל מלפני החוסר קלאס. תהיה לי מסטורי שלו גם באינסטגרם עם השופטים ובית הדין, וזה ממשיך גם עכשיו אז, עם המשפטים. אז לפני החוסר קלאס והדברים האלה, אני חייב להגיד שבמשחק עצמו הוא כאילו עשה הכל כדי לקבל אדום. באותו מהלך זה הפרש של 30 שניות, כן. לא מובן. גם סבורית, עזוב שתמיד רואים את מי שמחזיר, מה זה, מה זה הסגנון הזה? כאילו מה עשית פה? אני באמת לא מבין איך סניר לוי לא הרחיק אותו. ולאחר מכן עם דור פרץ, גם שם היה לו כבר צהוב, זה לפחות צהוב שני, לפחות. אבל זה כבר, אתה יודע, העניין של השופטים, אנחנו מכירים את הרמה של השופטים פה בארץ ואת שופטי עבר, אי אפשר, אנחנו לא מופתעים מהנושא הזה. בקשר לאמירות שלו, האמת שאני מסכים איתו על רוב הדברים, אבל זה לא דברים שהוא צריך להגיד. הוא צריך להתעסק בקבוצה שלו. הוא צריך להתעסק באיך הוא טוב, ואיך החברים שלו טובים, ואיך להרים אותם, ולהתעסק בבילדאפ של מכבי תל אביב. ואני בעצמי, הנה, אני אמרתי לך פה בחדר הזה, שכן, בבילדאפ גם אני ציפיתי ליותר, ציפיתי יותר ליתרון מספרי בקווים, כשבטח בחצי הראשון שהיה לך את היתרון, אבל גם מכבי חיפה שלו בחצי הראשון, עשתה בילדאפ שהיא לא הייתה צריכה לעשות, הייתה צריכה לשחק ישיר, לשחק מהר קדימה, וזה לא שהמערך הזה לא היה טוב, וכבר, הם הצליחו לנצח ככה את מכבי תל אביב, שני משחקים בליגה, אבל הם עשו את זה יותר נכון. אוקיי? אז ככה שבוא, שלא יעביר ביקורת על המאמן שלו, כי זה להעביר ביקורת על המאמן שלו. אני רוצה... זה לא מכבד. נכון. זה לא מכבד. חוץ מזה, תוך כדי משחק, להגיד למה שאני ראיתי בעיניים שלי, איך שזה נראה. בוא נתאר את זה, אני אתאר, אתה תגיד איך אתה ראית את זה. כן. מסי מכניס את גדי קינדה. נכון? במקום כן היא סייף. אומר לחלילי זוז ימינה, ולרפאלוב הוא אומר לך שמאלה, עכשיו קינדה הוא העשר. רפאלוב, כשהוא מקבל את ההוראה הזו, מגיב ב... קרות ידיים ומשהו שנראה כמו אבל למה, אבל למה, והולך שמאלה אחרי 6 דקות, 7 דקות. כמה דקות? הוא פשוט שולח את קינדה שמאלה. זוז, פיילוב שולח את קינדה שמאלה וחוזר לעמדה שלו באמצע. אני לא אוהב את זה, כמו שאתה אומר, גם בציטוטים שלו יש ביקורת כלפי המאמן. נכון. עכשיו, תזכר בערן זהבי, בעונה שעברה, מדבר על המערך של ליביץ' וסמי אופר, על ה-5-2-2-1. ובכלל בכללי הוא אומר שנקטיו צריך לשחק 4-3-3 לצורך העניין, זה בדיוק כמו שרפאלוב אומר פה, הוא בצומח הוא צריך לשחק 4-3-3, זה מערך שיותר מתאים לנו. עכשיו אני מסכים, כל העונה לא שיחקת ככה, אז מה הוא אומר בעצם? מה הוא אומר בין השורות בלי להגיד? זו ביקורת, אקבר ביקורת על מסיידגו. זה לא סימן טוב, ובסדר, אתה יודע, לרפאלוב כנראה מותר להגיד דברים שערן זהב יעלה מהמקבל בראש מלא מעט אנשים לא, בתקשורת, זה הקטע אבל ש... רפאלוב הוא יכול. לא, לא, זה הקטע שבעיניי לא. ראיתי את הרעיון והחמיאו לו מאוד על המילים. בסדר, אז אני אומר לך עוד פעם, גם אם המאמן שלו טועה, אוי ואבוי אם הוא אגיד דבר כזה. זה לא אוכל, זה לא עובר. ויתרה מכך, אם אני מאמן שלו, אין סיכוי שהוא יכול להזיז לשחקן במגרש. יש כאלה מאמנים שנותנים לשחקנים, פתאום בוא, אתה תחליף איתי, הוא יחליף איתו. בסוף כולם חיים. זה בעיניי לא עובר. בסוף, לא עובר, אתה תזוז שמאלה, אני באמצע. על אותו רדיוס של 30 קילומטר. באיזה סרט זה יכול לעבור שהוא יזיז אותו, אתה תלך לשם, אני נמצא פה. בסוף כולם חיים על רדיוס של 30 קילומטר, ויודעים טוב מאוד שבעונה הבאה ברק בחר במנת מכבי חיפה. זה מחלחל. ואני רוצה לראות. מחלחל בדשא, מחלחל בהרבה דברים. ואני רוצה לראות. אצל ברק בחר שמישהו יגיד אני זז לפה ואתה זז לשם. ברור שזה לא יקרה. הוא יכול להזיז, המאמן, המשחקן, זה ממש לא יכול לקרות. טוב, אתה רוצה שאנחנו נעבור לפינה הבאה של המצטיין? קדימה. סיימנו. קדימה. סיימנו. בסדר, אני רק אחזור על מה שאמרתי, ונוברים זה קרע במיניסקוס ויעבור ניתוח, זה חודש וחצי לפחות לפי מה שאני יודע, מה שהספקנו ללמוד על מיניסקוסים. לא, לא. ואנחנו בעשירי באפריל, חודש, חודש כן. וחצי מינימום. סיים טעונה, סיים טעונה. כן, טוב. כן. השחקן המצטיין. השחקן המצטיין. בולו של גיידר. אז אני רוצה להתחיל עם השחקן המצטיין של עדי זייד, אוהד מכבי תל אביב, שפגשתי אותו מחוץ לבלומפילד לפני כמה שבועות, והוא ממש ביקש לבחור את השחקן המצטיין. ילד טוב, מבין כדורגל, כותב בצורה מאוד יפה, אמרתי נפרגן לו, אז המצטיין שלו הוא עידן נחמיאס, והוא כותב גם בזכות הבישול לזהבי, גם בזכות הניצחונות שלו ברוב המאבקים, בגובה, למרות שהחמיץ גול בכדור הנייח. היה דבר כזה? החמיץ היום גול? פספסתי את זה? לא זכרו לי. אני לא זוכר את זה, אבל יכול להיות שהיה משהו שאני לא רואה זה. הוא מוסיף, ראוי לציין גם את אופיר דוד זדה, שהיה בסדר, אבל נכנס קצת יותר מדי לאמצע.
יפה, ביקורת שגם אתה אמרת. הציון שלי למכבי במשחק הזה הוא 5, במחצית הראשונה 7. זהו. סיכומו של הדיזייד, אני מסכים איתו לגבי נחמיאס אגב. שהוא המצטיין? כן. אני חושב שדוד זאדה המצטיין. דוד זאדה ונחמיאס. דוד זאדה מצוין. היה פנטסטי היום, באמת. גם מבחינה הגנתית, ניצח בלומת מאבקים, הוא עשה עקיפות יפות מילסון, בחצי השני במיוחד. מילסון לא השתמש בו יותר מדי, הוא היה חייב להשתמש בו יותר. אני מאוד נהניתי במשחק שלו. היה באמת במשחק מצוין. אבל אם אתה תיקח, אתה יודע, נחמיאס או דוד זאדה, אנחנו בסדר, גם אירן זהבי, אתה יודע, אי אפשר להתעלם מאירן זהבי, שקובע שער, שבסופו של דבר כנראה שזה שער שיביא לך אליפות. על לשמור על פער של 10 נקודות מהיריבה הכי גדולה שלך, בסיטואציה הזאת, אחרי ההדחה מהגביה, זה משהו שאי אפשר לבטל אותו. כן. אגב, מאז ההפסד של מכבי תל אביב בסמי עופר, היא כבר ברצף, מכבי תל אביב, ברצף של 8 משחקים ללא הפסד. זאת אומרת, הצליחו לקום מאותו רגע שהיה באמת קשה, ויצאו ממנו לעבר האליפות שבדרך. אנחנו תכף נעבור ל... אתה משמיט הגביה כביכול. כן, נדבר על ליגה. ברור, היה גם בדרך אולימפיאקוס והיה עוד דברים בדרך. טוב, אני עובר לשאלות. קדימה. נתחיל מהשאלה הכי פשוטה, לא? נו. מחליפו של יוריס? קרצב. קרצב, אוקיי, יפה. שאלתו של מואיז הקטן. אתה מכיר את מואיז הקטן? עוד לא. עוד לא. עכשיו נכיר. ככה. טוב, אני אתחיל מזה שכל השאלות כמעט זה על דן ביטון. זאת אומרת, למה דן ביטון? אז כבר ענית על זה. כן, אני עניתי על זה ואני עוד פעם אגיד, גם אם הוא כבר שם את דן ביטון, אז לא במשחק הזה כ-50-50. בעמדה שהוא, הרי גם רובי קין אמר בעצמו שבשטחים, המשבצות, הוא יודע איך להיכנס אליהם כמו שצריך. אז שים אותו כבר ממש במשבצת, שים אותו כ-10. שים את דור פרץ יותר קרוב לגבי, ואז זה כבר היה יותר מסתדר לך. ככה, כ-50-50, ושגבי שומר לבד מאחור, זה היה נראה לא טוב. טוב, אז בגדול מואיז שאל את כל מה שהרגע דיברנו עליו, הוא גם שואל מדוע רובי קין היחיד ביקום שחשב שזה יעבוד לו, וגם על זה דיברנו, אז אין באמת מה לענות מעבר לכך, וגם למה הוא חיכה יותר מדי עם החילוף, אז גם על זה ענינו. בסדר? אבל אני אקריא פה את שאלתו של אדיר נקש, ששואל האם אני אקריא שאלות מאנשים שלא משתתפים בספייס. אז א', אין לי מושג מי היה בספייס. כדי להגיד לך שאת הדבר הזה, אבל בסדר, אז הנה אני מקריא את השאלה שלך. האם הטלפון של ברק בחר כבר מצלצל? התשובה היא לא, ובחר מאמן מכבי חיפה, אפשר להתקדם. כן, ככה זהו, סגרת את זה? ממה שאני יודע, וגם אתה יודע את זה, הוא סגור במכבי חיפה. אני לא מכיר שום דבר מצד של מכבי תל אביב. להפך, וזה גם יענה על לא מעט מ-195 השאלות שיש פה, כל המסרים מקירת שלום הם חד משמעיים, וזה שרובי קין יהיה מאמן בעונה הבאה. לפי איך שהוא ענה היום על שאלה מסוימת, יכלת לדעת, בדיוק, יכלת לדעת שהוא נשאר במכבי תל אביב. כן. אתה יכול להגיד גם... שאל אותו תוכמן, האם לדוד זאדה מגיע חוזה לעוד עונה, האם הוא רוצה לראות אותו בעונה במכבי תל אביב, התשובה שלו הייתה חד משמעית, אני רוצה אותו פה איתי. End of story, התשובה היא מאוד ברורה. כן. אני יכול להגיד שלפני המשחק הזה, בלי שום קשר, עשיתי את הבירורים שלי עם בחירי המועדון, שם, בכל אופן, זה מוחלט, זאת אומרת, זה קונצנזוס, שמבחינתם הם רוצים שהוא ימשיך, והם מכירים מרובי קין שהוא רוצה להישאר. אז כל עוד משהו בתפר הזה של עד סוף העונה לא ישתנה או בקיץ, כי דברים פה בישראל מאוד לא רגילים, אני לא רואה שינוי בעמדת המאמן, רובי קין הוא מאמן. וזה עונה לדעתי על רוב השאלות. הלאה. טוב. שואל אותנו עידו צדקה, למה סניר לוי עצר את המשחק בפירו של מכבי? והאמת שאני מסכים. למה עצרו את המשחק בעצם? לא מובן. לא כשזה לא הפריע, זה התפזר תוך שנייה. לא מובן. עשר שניות וזה נגמר. לא מובן. גם בזה של חיפה, אגב, לא, הוא ממש מייר לעצור, כן, עוד לפני שבכלל היה עשן הוא כבר עצר. בדיוק, הוא עצר את זה לפני שהגיע עשן למגרש, לא מובן. כן, אני, כן. טוב, שאלתו של מור חקק, למה רובי קין מחק את עידו שחר כאופציה בקישור? לא, זה לא שואל, לא, לא. אני חושב התשובה היא ברורה, הוא לא מחק. קודם כל הוא מסרק בקישור בזמן התקפה. כן, זה גם נכון. דבר שני, שאנחנו לא יכולים לראות את זה, אני באופן אישי, אבל בוא נדלג על זה.
כי כבר זה נאמר 200 פעם בפרקים פה, אבל כשיש לך גם את קרצב וגם את דן ביטון שהם על הספסל, ודור פרץ וגבי ויוריס עד עכשיו, ואפשר למצוא עוד איזה אחד, שניים, ולא חסר גולסות, אז ככה שאין לו שם את המקום, וכשאין לך מגן ימני טבעי בקבוצה, והוא עושה את זה כמו שצריך, אז אין מה לעשות, הוא צריך לסגור בתפקיד שאולי פחות נוח לו, אבל עדיין יותר טוב מכולם שם. כן. טוב, ניר עטלי שואל, למה רובי קין תמיד מחכה הרבה זמן עם החילופים? אבל גם על זה דיברנו לא מעט. ניהול משחק שלו לוקה בחסר. פשוט. כן. כן. יש פה שאלה מצחיקה. כן. יאללה. אור קליין שואל, שאלה לאורן קדוש. נו. את מי קרנקה היה מכניס במקום יוריס? את מי קרנקה היה מכניס במקום יוריס? לא, לא. הוא היה עובר לשלושה בלמים, הוא הוביל 1-0, אז הוא עובר לשלושה בלמים. הוא היה עובר לשלושה. כן. מעניין. אז הוא עובר לשלושה. הוא בלם, בלטקסה כאילו. כן, הוא היה מעלה בלטקסה כזה. הבנתי. יפה. שאלה טובה. צ'ומפי שואל, מה אומרים במכבי על זה ש... בוא נשאל את קרנקה, עכשיו הוא פרשם לליגה הספרדית, אתה יודע? שאלת, אתה יודע מה. מה אומרים במכבי על זה שכבר סוף העונה, והקבוצה בלי ביטחון, בלי משחק הגנה, ונראית מאוד רך בחלק גדול מהמשחקים, פשוט לא נראים כמו קבוצה אלופה דומיננטית, אלא כקבוצה אלופה פחות גרועה מבין השתיים. זו השאלה של צ'ומפי. אני לא מכיר שבמכבי חושבים שהם משחקים בלי ביטחון, לא, הם לא משחקים. במשחק ההגנה, שוב. בוא נדייק את משחק. ההגנה של מכבי הוא לא רע, הוא פשוט לא טוב. לא, לא, בוא נדייק את משחק ההגנה. כשמכבי לוחצת, יש משחקים שעושה את זה טוב, והיום נגד קבוצה שניסתה להניע, זה התאים. נכון. אוקיי, בוא נתחיל מזה. אבל, כשהיא מצד שני, שהיא בכדור ראשון, כדור שני היא לא מספיק טובה, בהתמודדות עם הארוך היא לא מספיק טובה. זה לא עניין של רכות. בנייחים היא לא מספיק טובה, לא, אני מדבר באופן כללי. בנייחים... לא, הוא שאל על הם רכים, הם לא רכים. לא רכים, הקווה, פשוט לא... מה שהוא רואה, מה שהוא רואה, זה את הקווה הארבע. אוקיי. אוקיי, בלי להבין אולי יותר מדי, או שכן יותר מדי, הקו הארבע האחורי והקו הארבע של הקישור, דליל. הרי העמידה הנכונה בקווי ארבע זה שאחד יוצא לשחקן שמוביל כדור, ואז יש שלושה שמחפים, גם אם זה בקו, גם אם זה באמצע, להסביר את זה, אני צריך לוח להראות, אבל באופן כללי בתיאוריה, זה אחד יוצא שלושה מחפים, ואז שהכדור לא יכול לעבור דרך האמצע. יש מאמנים שרוצים להוביל קבוצות לאמצע, יש מאמנים שרוצים להוביל קבוצות לקו, יש כל אחד בשיטה שלו, אבל לסגור את האמצע, כי השאר נמצא בסופו של דבר באמצע. אז זה מכבי לא עושה טוב. ראית אותה מאוד לילה באמצע, קל לחדור את זה, וזה דבר שאסור שיקרה בכדורגל, וזה משהו שהוא רואה שזה לא מספיק טוב, מעבר לכך דיברתי על הנאחים, על ההתמודדות עם הארוך, על ההרחקות לאמצע שזה מוביל לעוד התקפות, על הסגירת רגל חזקה, הנאחים שלה, אמרתי בספיק דברים שמכבי לא מספיק טובה, ולכן הוא אומר נכון, שתי הקבוצות לא מספיק טובות, אבל אחת מהן צריכה לזכות באליפות כנראה, וזאת תהיה מכבי תל אביב. אוקיי. שאלתו של רום גילדר. מה אורן מעדיף? היום הכל זה אישי לך. קבוצה שעולה בשיטה מסוימת ושומרת עליה עד הסוף, שזה בעצם מה שעשה רובי קין. כן. או קבוצה שעולה בשיטה מסוימת, ואז החילופים שלה משנים את הסגנון, שאפשר להגיד שזה מה שקרה למסיידגו. מה אתה אוהב יותר? אני באופן אישי, אני מעדיף... יש לי תיאוריה שלמה לגבי זה, אבל אני מעדיף מערך שאתה שלם איתו, מעל ועטף, תוך כדי אתה יכול לעשות שינויים של אופי של שחקן, שהוא שונה. אוקיי, זאת אומרת, אתן לך דוגמה, עכשיו אתה עולה עם שחקנים שהם פוטנציאל לעומק, נגיד ב-4-3-3, עכשיו 4-3-3 אצלי זה יכול להיות 1-2 או 2-1, תלוי באיזה זור בבגרש, זה יש לי, מה שאני חושב זה, אתה יודע, זה לא בהכרח אומר מה שצריך לקרות, אבל... אם עכשיו אני מעדיף שחקנים שיהיו טובים לעומק, אם עכשיו אני משחק נגד קבוצה שהיא מתבנקרת מאחור לדוגמה, שזה לא מה שקרה היום, אז אני אעדיף פתאום את השחקנים היותר טכניים בחלק הקדמי ופחות התנועה שלהם לעומק. אוקיי, אולי ישיר אחד כזה ושניים אחרים פחות. ואדרוש דברים אחרים, נגיד, פתאום הייתי רוצה שמגן אחד יעלה מכל צד, אז הייתי רוצה ששני מגנים יעלו. אז אפשר לדעת לשחק עם זה, עם הוראות לשחקנים. אבל זה משהו שכל אחד והדרך שלו והשיטה שלו, אתה לא רואה את זה, לא ראית את זה אצל שני המאמנים, אני דווקא מאמין בדרך, בשיטה אחת, בדרך אחת, אבל שהיא יכולה להיות ורסטילית מבחינת האופי תוך כדי משחק, וששחקנים אחרים יכולים לעשות משהו אחר. כן. הבנת? טוב, שאלתו של נדב רבן, שהיא מופנית אליי, האם אתה עדיין מאמין שקיקו יהיה היוריס של העונה הבאה? התשובה שלי היא לא, ואני חושב...
אני חושב שקיקו יעזוב את הקבוצה בקיץ. למרות שאני חייב להגיד שאם תשאלו את מי שמנהל את המועדון הזה מקצועית, יגידו לכם שהם לא ויתרו עדיין על קיקו, והם כן ינסו להניע את זה מחדש כשתיגמר העונה. כמו שאני, מהדברים שאני שומע על קיקו משחקנים ומה שלמדתי להכיר על המועדון הזה, אין סיכוי שהוא פה בעונה הבאה. ולכן אני חוזר בי מהאימור שקיקו יהיה יוריס. כן, הלאה. מה עוד? שאלה שואלים על שאלתו שאלה. רגע, לפני שזה, שואלים על קיקו, אבל לא שואלים בכלל על יונתן כהן. לא, אז הייתי מגיע לזה. כי יש. יש, זו השאלה לא הזאת, אבל אחת אחרי אני אשאל יונתן כהן. שאני אשאל כבר עכשיו יונתן כהן? יאללה. האם רובי קין יכול לצוף העונה להציל את הסיפור של יונתן כהן? לא. תודה. יופי, אז שאלתי, נו ו... לא, כי הוא לא מאמין בו. אוקיי. הוא לא שם אותו בסגל כבר כמה משחקים רצוף? 4 או 5, כן. לא, אולי כשהוא כבר ייקח אליפות, ואולי ייתן פתאום לשחקנים שלא שיחקו. אולי נגיד שהיום הוא לא שם בעצם אף שחקן כנף בספסל, כי גם אנרי אדו לא היה שם, וגם קיקו לא היה שם. הוא מאמין במלדה ככנף ימין. מלדה וטורג'מן. כן, שני כנפיים. למרות שטורג'מן שיחק בחוד, בכמה דקות ששיחק. אני חושב לשאלתכם, כי זה מתחבר למה שאמרתי מקודם, אם באמת רובי קין המאמן בעונה הבאה, ושוב אני חוזר על הדברים, מה שאני יודע הוא המאמן בעונה הבאה, אין כרגע משהו אחר, אז יונתן כהן וקיקו יצטרכו למצוא קבוצה אחרת, וגם אנרי אדו יצטרך למצוא קבוצה אחרת, וגם אורלנדו מוסקרה יצטרך למצוא קבוצה אחרת, דרק לוקאסן לא ממשיך במכבי תל אביב, סבורית ממה שאני יודע גם לא ימשיך לעונה נוספת, שזה דווקא יותר בחירה שלו, גם לוקאסן זה יותר בחירה של לוקאסן, שהם, אתה יודע, ככה הדברים נראים, זה בדרך לפרדות, אז בקייטיב הולכת למצב שצריכה להביא 5 זרים. הם יודעים לפגוע בזרים? אנחנו, בוא נקווה שהם יביאו יותר מילסון, יותר יתקרבו למילסונים מאשר עכשיו בזמן מלחמה הם יביאו מילסון? אם. בזמן מלחמה הם יביאו מילסון? אין לי תיאוריה לגבי זה, אני חושב שיהיה להם קשה. יש לך מציאות, תיאוריה. אני חושב שיהיה להם קשה, רגע, חושב שיהיה להם קשה, אבל... כן. אני חושב שבליגות שקרובות אליך, משם אתה יכול להביא זרים, והם יהיו, אתה יכול להביא דברים לא רעים בכלל. יכול, כן. ולא פוסל, אגב, לך תביא את סמבינה וורגס מריינה, לצורך העניין. אחלה שחקנים. לא פוסל את זה. אני לא הייתי פוסל להביא שחקנים שתקרא להם יונה. זה משהו אחר. זה מה שאתה צריך להביא. תביא, הלוואי. אמרנו את זה כבר. ויש לך כבר את מדמון שגם אצלך. המכבי הזוהם, מכיר אותו? יש לו עמוד פייסבוק מאוד יפה. אוקיי. אם דגו היה מאמן את מכבי תל אביב, ורובי קין היה מאמן מכבי חיפה, מי לוקח אליפות העונה? שאלה יפה. מסי דגו. במכבי תל אביב? כן. למה בעצם אתה אומר את זה? ככה, כי אני חושב שהיחס בין המאמנים זה לא מה שעשה את ההבדל מבחינת האליפות. אתה בעצם אומר שהסגל תל אביב טוב יותר. חד משמעית. אבל הוא לא מתאים לשיטה של מסי דגו. מסי, אני ראיתי אותו לא מעט משחקים, כמו שהיום משחק בחצי השני, לא עכשיו, לא העונה הזאת. אוקיי, עד שכך שגם בתחילת העונה הזאת, הוא שחק 4-3-3, היו לו שלבים כאלה. ואז שנתפס לו ב-5-4-1, זה שהוא מגוון במערכים, שוב, אני פחות מאמין בזה. ברק בחר, דרך אגב, מאמין בזה, יש כאלה שמאמינים שהם רוצים לשחק בכמה מערכים, כל אחד והדרך שלו. אני חושב ש... עוד פעם, אם מסתכל על סך הכלים שיש לכל אחד, אני הייתי מעדיף להמד את מכבי תל אביב ולא את מכבי חיפה עונה. עם כל השחקנים שעזבו אותו. תחשוב איזה שחקנים עזבו אותו. רז. כן. תחשוב איזה שחקנים עזבו אותו. אם אתה מסתכל על אבו פני, ואצילי, ושרי, והשוער, ודילן הבלם. תחשוב איזה שחקנים עזבו אותו. וחזיז הפצוע. תחשוב איזה שחקנים הוא לא משחקים אצלו. זו קבוצה אחרת לגמרי, אחרת לגמרי. בוא, זה לא שעכשיו נהננו ממכבי חיפה, אתה יודע, לאורך כל העונה, וזה רק במשחקים, ורק עכשיו בתקופה האחרונה, זה הסיפור, אבל עזבו אותו שחקנים, שזה שוב, זה משמעותי מאוד, משמעותי מאוד. האמת ששוב, רוב השאלות פה הם, זאת אומרת, יש פה דעת הקהל, אם אני לוקח אותה לפי הטוויטר, היא ממש אנטי רובי קין. מאוד, כאילו.
זה הלך רוח, כי הם מרגישים... אולי 70% מהשאלות זה אם קין ימשיך בעונה הבאה, ולמה לא פנו לבחר? בוא, הם מרגישים... קודם כל אני יכול להבין את האמירה הזאת, כי בחר פנוי, ובחר מאמן יותר טוב מכל מי שהזכרנו. אבל אם אתה מסתכל על, על הקהל, הם רצו לראות אותך בבית, אוקיי? בא ורוצה, ושמנצח קבוצה ודומיננטי והתקפי, כמו שהוא ראה בחצי הראשון, כל המשחקים הם רצו לראות את זה. ואם לא הפעם, אז לפחות באחד במשחקים הקודמים. זה שזה לא קרה נגד מכבי חיפה, והיו כל מיני מפלות שהם לא ציפו, אם זה בקביה ואולימפיאקוס, שזה כבר, אתה יודע, הלכה בידיים, אז התחושה היא לא הכי מתוקה, בוא נאמר. כן, אתה תיקח חליפות, עוד פעם, אתה תיקח חליפות, בסוף כולם יחגגו, אבל ציפו ליותר. טוב. עם הנקודות הכי, עם היחס הכי גבוה, חוץ מזה וזה. אז יוסי אלון שואל, האם בהנהלה של מכבי מודעים לכך שרובי קין לא מספיק טוב, וחייבים לעשות מהלך על בחר, אז כבר עניתי על זה, והתשובה של, המחשבה של הנהלת המועדון היא הפוכה לחלוטין מהדעה של הקהל בנושא הזה. ושוב, השאלות פה חוזרות, אז אני אגיד זה עוד פעם למקרה שלא זה, מכבי לא פנתה לברק בחר, אפילו היה דיבור השבוע שאולי מכבי תוציא הודעה רשמית, שהיא בעצם מכחישה באופן גורף את הנושא הזה, החליטו לוותר על זה. אני אגב חושב שצריך לוותר, אני לא מבין, כאילו אני לא הייתי מבין למה היו מוצאים הודעה כזאת, זה טוב, זה בטח לא יעשה, אבל אני פה כדי להגיד לכם שהם לא פנו לברק בחר, ולא מתכוונים לפנות לברק בחר, כמו שהדברים כרגע לפחות נראים. ושוב, על מה, פי מה שאני יודע, מלא מעט גורמים, בחר הוא מאמן מכבי חיפה. אז זה הסיפור וזה מה יש, ו... זהו, נראה לי שבשלה העת לסגור את דיון השאלות, כי הכל פה חוזר על עצמו באופן פשוט, תודה. גורף. הכל אותו דבר. אוקיי. כל אותו הדבר, יש עוד כמה שאלות, אבל גם על זה ענינו, אנשים שמתלוננים על רפאלוב, אבל דיברת על זה. משהו מצחיק קצת? אין משהו משמח, מבדר? הטקו הזה? יש פה ביקורת עליך מצד אורי ברזילאי. קדימה. שאומר שאתה אחלה קדוש, אבל תפסיק להחצן את השחקן שנקרא דן ביטון. אתה מייחצן אותו? כן, הוא שחקן שלי. ממש לא. דן ביטון עוד פעם, הוא שחקן טוב למשחקים מסוימים, למשחק כמו היום פחות, אין מה לומר, בטח לא בשיטה הזאת. ואם כבר כן, והוא שם אותו, אמרתי מה אני חושב שהוא צריך היה לעשות, אבל פה אני דווקא מאשים את המאמן שלו. הוא היה צריך לתת לו להיות בעמדה יותר נוחה. אוקיי. אם כבר שמת אותו. יש פה שאלה של מישהו שנקרא ימים שנשאר לעשור ללא הפסד בדרבי. אגב, זה עוד מעט, זה מתקרב לעשר שנים. למה הצחוק של אורן הוא כזה וואו? יש לך תשובה? יש לך תשובה לזה? יפה. נראה לי של רז, נראה לי דווקא של רז, נראה לי שלך דווקא יותר מתגלגל וחזק. שלי? כן. אתה חושב? שלך מצחיק. ראו את זה בטיקטוק. בטח, מה קרה לך אתה? הבנתי. איזו שאלה, תגיד לי. טוב, בסדר. מה יש לך? תשמע, אני באמת הוריתי דבר כזה לגבי השאלות, זה וואו. זה וואו. אוקיי. יפה. טוב. טוב. מה עם הפריזורה? גם על זה שאלו אגב. נו, תן חדשות. איזה חדשות יש? דיברנו על זה כבר. נו, בסיכוי הבא מתחדש, לא? נושר, קם, משהו. בגדול אנחנו עכשיו בתקופת נשירה. אוקיי. ואחרי תקופת הנשירה תבוא תקופת הצמיחה. זה ככה עובד. עכשיו אנחנו בסתיו, יש הלכת. אוקיי. עוד מעט תהיה באביב. באביב זה ילב לב. בגדול, מדעי השיער קובעים, כן. שאחרי השתלה יש את התקופה הזאת של החודש, שכל השיער המושתל נושר. כן. נשאר למעשה רק השיער שהיה לפני כן, לפני השתלה, שגם חלקו אגב לא... מור של נחש בעצם. גם חלקו הקודם, אגב, לא תמיד צומח. יש דבר שנקרא שוקלוס, שזה הפסד מהשוק שהאזור עבר. והעבודה נעשית מתחת לפני השטח, מתחת בעצם הקרקפת, מתחת. תקופה של בין 4 חודשים לחצי שנה, עד שאתה רואה תוצאה ראשונית. שברק בחר חותם. שברק בחר חותם בחיפה. יפה. אחרי שנה התוצאה היא כמעט סופית, ובשנה וחצי נגמר הסיפור, וזה מה שקיבלת עד הסוף. יפה. אז אנחנו פה לדרך, לריצת מרתון, זה לא ייגמר, זה לא זבנג וגמרנו.
לא. מי שחושב, או מי שאי פעם חבר שלו אמר לו, הלכתי לעשות השתלה ואחרי חודש חזר עם שיער, אז הוא שיקר, הוא לא עשה השתלה, הוא שם... הוא הדביק. הוא עשה הדבקה של שיער, הוא לא עשה השתלה. אבל רגע, זה ההדבקות... יש הדבקות. ההדבקות האלה זה... ההדבקות זה נקרא היום יחידת שיער. היום זה נקרא יחידת שיער. כן, מגלחים לך את הראש, מדביקים עליה יחידת שיער, ואתה... אבל זה לא גודל מלמטה שם? לא. מה לא? מגלחים. מגלחים לך את הראש. אתה מוריד את ההדבקה, מגלח ומדביק מחדש. אתה מתחזק את זה. זה לא מתונף הסיפור הזה? זה מי שעושה, מי שבוחר לעשות ככה, זה כזה שלא יכול להשתיל. אתה יודע, יש גם כאלה שלא יכולים לעשות השתלה. הבנתי. אבל זה קיים. זה קונטה עושה את זה, לא? לא, קונטה זה שלו. אה, זה שלו? השתלה. לא, לא היה לו שר. קונטה זה השתלה שלו לגמרי, בטח. השתלה נהדרת. אוקיי. זה לא רק השתלה, זה לא להשתיל וסבנג וגמרנו. זה שנים של טיפולים, של כדורים, של תוספים, של ויטמינים. הוא עושה צבע. עושה הרבה דברים. יכול להיות שהיה... כן, כן, עושה הרבה דברים. כן. לא רק הוא, אגב, יש הרבה מושתלים. כן. הוכחתי לגלות שיש הרבה מושתלים שאתם לא יודעים עליהם. אבל בסדר, כן. בקיצור, זה יצמח. מתי מתחילה העונה הבאה? אוגוסט, כזה. בוא נגיד שסביב הפגרת נבחרות הראשונה אמור להיות תוצאות. אוקיי. עד אז... אה, בחתונה אתה אומר. אליך אני אמור להגיע סבבה. כן. יפה. אליך לחתונה אני אמור להגיע סבבה. יפה. כן. סגור. יפה. יאללה. רוצה להרים פה לחתונה, אולי מישהו יפנה אליך, יציע לך חליפה בברטר. זה נעליים, זה מה שאני נעליים במתנה. זה בדיוק מה שאני מחפש. כן? לא אתה מחפש? איזה... מה זה? בדיוק. איזה סטייק בהנחה? בדיוק זה. לא? אתה לא רוצה? אני. איזה רכב לחתונה? קדימה. רוצה? יאללה, קדימה. טוב, אז נסיים שבוע הבא, פועל באר שבע. וזהו, אין באמת מה יותר מזה. הבנת שלקחת אליפות, זהו? אתה רגוע? אני לא רגוע. אתה רגוע? רגוע. אני תמיד רגוע, אבל... אני אמרתי לך פרק קודם שמכבי חיפה הזאת יכולה לאבד משחקים מול חיפה, אז הנה איבדה משחק אחד מול חיפה, לא הפסידה אותו אבל, אבל איבדה שם שתי נקודות. אמרתי לך 1-1 בסוף הפרק הקודם. אמרת לי 1-1. 10 הפרש. 10 הפרש. מכבי חיפה המשחק הבא שלו נגד סכנין, לא? וסמי עופר? סכנין לא מפסידה. לא בטוח, דווקא אני לא... קיבלת פה ספוילר. אני אומר שחיפה... קיבלת פה אימור לפרק הבא. סכנין לא מפסיד. חיפה שהיא צריכה נקודות... סכנין לא מפסיד. שחיפה צריכה נקודות מול סכנין, היא... אתה ממש עם פה את סכנין בקטע הזה? לא, סכנין בא לקייף שם. לדעתי סכנין מריחה את המקום הרביעי, ושיכול לעשות אירופה עונה, ויש לי תחושה שהיא תעשה את זה, שהיא תפתיע. לא, לא, אני לא חושב. לא? לא. אני חושב שחיפה תנצח. אומר שיהיה תיקו. טוב, בוא נראה. זהו. יאללה. בסוף זה תלוי מתי כמה הם יאבדו בדרך. הם יאבדו. כן. אז זה... אחרי סכנין יש לכם באר שבע? ואז דרבי. שם, כן. אז שם יהיו עוד דיבודים. טוב. זה מה יש, ואני מאחל לכם בוקר טוב ובילדאפ נעים. כן. לא כמו בבלומפילד, שם אין בילדאפ. הבילדאפ בבלגיה הוא כנראה טוב.